שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מטווח. אנחנו בשבוע או בפתחו של שבוע חדש של מערכת בחירות. כן, כן, תתחילו להתרגל לעובדה הזאת, זה שוב מתרגש עלינו, אין הרבה ברירות. ב-23 במרס כולנו נלך לקלפיות, עד אז יש עוד קצת זמן, ובאמצע עוד סגר, סגר שלישי, בחירות בפעם הרביעית, אל תתבלבלו, למרות שהם די חופפים פחות או יותר. מה הולך לקרות במערכת הבחירות? אנחנו עם עינינו באופוזיציה בפתחו של שבוע הזה, מנסים להבין קצת מה קורה שם, לאיזה כיוונים זה הולך, ואת זה אנחנו נעשה הפעם בעזרתו של חבר הכנסת עופר כסיף, הרשימה המשותפת. שלום. שלום וברכה. טוב, אז לפני שנגיע לפוליטיקה, בוא נדבר על, על הסגר. קורה משהו מדהים השבוע בכנסת, ועדת החוקה אמורה לדון בתקנות, על פי חוק הקורונה הגדול, שמאפשר לה לדון ולאשר או לבטל. זה מגיע לדיון, אבל לא מגיע להצבעה. למה? תראה, אנחנו הזהרנו מלכתחילה, ממש ערב חקיקת מה שמכונה חוק הקורונה הגדול, אנחנו הזהרנו שאנחנו צועדים לכיוון אוטוריטרי מובהק, שהממשלה בעצם מעיינת באלף את הכנסת. אנחנו רואים מאז, למרות שעברו הרבה חודשים, אנחנו רואים מאז שהדבר הזה אכן מתרחש. מפעם לפעם אנחנו נתקלים בעוד היבט ועוד נדבך, שבעצם הופך את הכנסת לחותמת גומי במקרה הטוב במרכאות, ובמקרה הרע, לכלום. מה שראינו היום בוועדת החוקה זה בדיוק זה. הממשלה קיבלה את התקנות, את ההכרזה על הסגר, הפסול, הנפסד והמיותר הזה, שמאחוריו שיקולים פוליטיים ולא שיקולים בריאותיים כהוא זה. ובוועדת החוקה, כל מי שנכח בחוץ מיושב ראש, ממלא המקום של יושב ראש, חבר כנסת מלכיאלי, כולם היו מהאופוזיציה. וכולם פה אחד התנגדו לסגר, כי כולנו יודעים שהסגר הזה, כאמור, נובע משיקולים פוליטיים גרדה. והתנגדו לו, גם אנחנו ברשימה המשותפת, וגם מפלגה מסיעות אחרות, מימין גם. כולם התנגדו לסגר. ראה יושב ראש, ממלא מקום יושב ראש הוועדה, חבר כנסת מלכיאלי, שאין לו רוב, והחליט בתירוץ לא תירוץ, לא להביא את זה להצבעה. הוא אפילו לא הסביר למה הוא לא מביא את זה להצבעה כששאלנו. וזה ברור מה עמד מאחורי זה. זה בושה וחרפה. מכניסים את מיליוני האזרחים בישראל לסגר מיותר, שהוא בעצם ארון, שהוא בעצם מסמר אחרון בארון הקבורה של הרבה מאוד אנשים, והלוואי שרק דרך משל, לעסקים קטנים, למובטלים, לנשים במקלטים, ולעוד, לאוכלוסיות הכי מוחלשות, ואפילו לא מביאים את זה לאישור אמיתי של הכנסת. זה פשוט לא יאומן. לפני שנדבר על החוק, מה אתם ברשימה המשותפת, ובכלל בתוך הדיון, איזה נקודות בתוך הסגר הזה הייתם, רציתם לשנות? האם זה קטגורית הכל, או ספציפית מקומות עבודה? איפה הייתה הבעייתיות שאתם זיהיתם? אנחנו נשענים על מה שאומרים המומחים. יש גם את איגוד רופאי הציבור בראשותו של פרופסור חגי לוין, שחודשים מגיע פה, מחטט רגליו במאמץ אילאי, מגיע לוועדות פיזית שהוא יכול, וכשלא אז הוא בזום, ומזהיר ומטריע חודשים, סגר לא פותר אלא מחמיר. המחלות שנגזרות מהסגר, שאנשים נכנסים לדיכאונות, עד כדי אובדנות, מעבר לבעיות הכלכליות שציינתי, וכמובן זה קשור. ברור. חלק מהאובדנות ומהדיכאון נובע מזה שאנשים מאבדים את מטה לחמם ואת לחמם. ולכן הוא חוזר ואומר, סגר זה לא פתרון, לא רק שזה לא מועיל, זה מזיק, בריאותית וכלכלית כמובן וכן הלאה. היום, לפני כמה ימים, הוקמה מועצת החירום של גם כן אנשים שמומחים למאבק בקורונה, שגם שם יש פרופסורים ואנשי מקצוע, עובדים סוציאליים כמו פרופסור אלקרינאוי, פרופסור יעקב גינדין, שהוא פרופסור רופא שמתמחה בגריאטריה, ואמר אתמול בערב משפט שכל אדם צריך להצטמרר ממנו, ואני מצטט אותו, כל כך צמרר אותי, שאני לא יכול לשכוח את המשפט. הוא אמר שקשישים מתאבדים על ידי הפסקת אכילה בגלל הסגר. איפה אנחנו נמצאים? עכשיו, המועצה הזאת של מומחים, וכפי שאמרתי, איגוד רופאי הציבור, כולם מתנגדים לסגר, אבל בממשלה זה לא מעניין אף אחד. אבל הממשלה מחזיקה את המומחים שלה, שהם מומחי משרד הבריאות, שאתה תסכים איתי שהם גם מומחים בתפקידם, אם זאת דוקטור שרון אלרועי פרייס ופרופסור חזי לוי ופרופסור נחמן אש, שחושבים אחרת. תראה. הם כן רואים הישג, והם רצו אפילו סגר יותר מחמיר מזה. תראה, הם נמצאים כרגע בפונקציה שהיא פונקציה, נקרא לה, מוסדית. אוקיי. הם, לצערי, יותר מגלים אחריות כלפי הבוסים שלהם, במרכאות או שלא במרכאות, מאשר כלפי הציבור. זו אמירה מאוד חמורה, חבר הכנסת כסיף. נכון, ואני רוצה להסביר את זה כפי שאני אחזור על משהו שאמרתי היום בוועדה. בבקשה.
פילוסוף מאוד ידוע בשם קארל פופר אמר פעם שחוקרים באקדמיה הם כמו דייגים. עכשיו, למה הייתה הכוונה שלו? הוא אמר, דייג יוצא בבוקר, זורק את הרשת, הוא לא יודע מה יצא לו. אותו דבר הוא אמר חוקר. החוקר יוצא לדרכו כשהוא מחליט לחקור משהו, הוא זורק את הרשת דרך משל, הוא לא יודע מה יהיו הממצאים שלו. יכול להיות שיהיו ממצאים שהוא לא צפה אותם ולא רצה אותם, אבל הוא יהיה מחויב להם. כן. אבל מה הוסיף קארל פופר? הוא אמר, נכון שהחוקר והדייג לא יודעים מה יצא להם ברשת, אבל הם מחליטים איפה הם זורקים אותה. Mm. זאת אומרת, אם הדייג זורק את הרשת שלו בכנרת או בים המלח, אז הוא יודע שיצאו לו דברים שונים. אותו דבר לגבי החוקר. למה אני אומר את כל מזכיר את כל המשל הארוך הזה? משום שאין לי לרגע ספק במקצועיות של האנשים שאתה הזכרת. הם באמת מתייחסים למה שהם מעלים ברשת, הם לא מזייפים. אבל הם זורקים את הרשת איפה שהממשלה אומרת להם. זאת הבעיה. השאלה, אתה יודע מה, אני אקח איתך את הנמשל הזה. היא זורקת את הרשת מבחינתם לציבוריות הישראלית ולתחלואה בעיקר, לשם היא זורקת את הרשת. זה הבריכה שלה. היא אומרת, שאני מעלה את הרשת, אני רואה תחלואה, התחלואה עולה בהתקלויות. לא לכך הכוונה. הכוונה שלי שהם זורקים את הרשת איפה שהממשלה אומרת להם, הבחינה הזאת היא של מה הם בדיוק בודקים. איפה הם בודקים? הם בודקים באזורים אדומים, הם בודקים באזורים ירוקים, הם בודקים אצל קשישים, הם בודקים אצל צעירים, אצל אנשים עם מחלות רקע, אצל אנשים לא עם מחלות רקע, זאת הכוונה שלי. עכשיו, גם כל פעם אתה רואה שהקריטריונים משתנים כשמקבלים החלטה אם סגר או לא סגר. פעם זה ה-R, ופעם זה מספר המאומתים, ופעם זה מספר המונשמים. עכשיו, אותה מועצת חירום שהזכרתי לפני כמה דקות, שהוציאו מסמך שקיבלנו אותו כולנו בוועדה, והם מראים שם שהממצאים שמצביעים עליהם במשרד הבריאות הם או הטעיות בלשונם, בלשון המסמך, או הטעיות, כלומר שיש פה משהו מכוון הם מרמזים, כן. שהם כותבים הטעיה, או מידע לא נכון, ולאחד לאחד הם מראים את כל הטעויות. האם זה נובע מזדוניות, מחוסר מקצועיות ורצון רע של אותם מומחים שאתה הזכרת? אני מאמין ומקווה שלא. הבעיה נובעת ממדיניות, ואלה שקובעים את המדיניות זה הממשלה. אני וחבריי לא יוצאים כנגד דוקטור אלרועי פרייס או אש ואחרים. יש לנו ביקורת עליהם בהחלט. כן. אבל הכתובת האמיתית היא הממשלה ובעיקר עומד בראשה. כן. אליהם אנחנו מכוונים את חיצי הביקורת. אולי מי שרוצה לחזק את הטענה שלך זה לראות את הדברים שאמר פרופסור גמזו לפני שהוא נכנס לתפקיד בפרויקטור, וכשהוא היה כבר ודאי. פרויקטור השינוי נכון. היה כמובן בולט לעין, אבל אני רוצה להתעכב איתך על מה שאמרת לגבי הצעת החוק של חוק הקורונה הגדול, שאין ספק שיש איתו בעייתיות בכל מה שקשור למערכת היחסים בין הממשלה לכנסת, אבל בסוף היום הוא מייצר בכל זאת החלטה מתוך התוקף של החוק הזה, של ועדת החינוך, שמבטלת תקנה, שמתייחסת לכיתות ה' עד י' ומאפשרת להם ללמוד. כלומר, החוק אומנם מקשה, אבל מאפשר. זה שהקואליציה בסוף מחליטה להצביע או לא זה אחרת, אבל החוק כן מאפשר. תראה, זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל. אני חייב להגיד, קודם כל אני באמת שמח על ההחלטה הזאת. כל הרעיון של להחזיק בסגר שוב את תלמידי כיתות ה' עד י' היה רעיון מיותר, רעיון, תסלח לי, אפילו מטומטם, מכל הבחינות. וגם יודעים את זה. לכן גם היום, דרך אגב, ההצבעה הייתה פה אחד. הקואליציה? אגב, הקואליציה לא הייתה. זה עוד דבר שצריך לתת עליו את הדעת. הקואליציה, לגווניה השונים, כנראה שלא מעניין אותה הציבור. היא לא משתתפת מספיק בוועדות היום. שתי ועדות כל כך קריטיות. הייתה חברה אחת, חוץ מהיושב ראש, גם בוועדת חינוך שהשתתפה, היא לא הצביעה. לא היו מתנגדים מצד הקואליציה לביטול התקנה הזאת? התקנה התקבלה בפה אחד? תראה, אני הייתי רוב הזמן ועדת חוקה, כשהגעתי לוועדת חינוך והייתי שם לצערי זמן קצר, אז הייתה רק חברת כנסת. אבל בסוף הם הגיעו להצבעה, למיטב הבנתי הם הגיעו להצבעה וגם התנגדו, אבל כמו שאתה אומר, בהצבעה, עד כמה שאני זוכר, כולם הצביעו פה אחד, היו רק, אם אני זוכר נכון, מקווה שאני לא שוכח אף אחד, חוץ מיושב ראש הוועדה שגם תמך בביטול, חבר הכנסת רם שפע מכחול לבן, שהצביע גם, כל השאר היו מהאופוזיציה, אני לא זוכר שהיה אפילו חבר כנסת אחד מהקואליציה, אבל אני רוצה להיות פה זהיר, אולי אני לא זוכר. צריך לבדוק את העניין הזה. טוב, בוא נדבר בכל זאת פוליטיקה, הרשימה המשותפת. אני כן רוצה לשאול אותך מה המצב שם, אבל אני מרגיש שאנחנו טוחנים מים עם כל הסיפור של חבר הכנסת מנסור עבאס. תספר לי על הטיקט של הרשימה המשותפת, כי ראיינתי פה כמה וכמה חברים מהרשימה,
וכל פעם הצגתי, האחרון היה חבר הכנסת אחמד טיבי, והצגתי לו טענה כביכול בציבור, אתם נתפסים כמי שדואגים בעיקר לאינטרס הפלסטיני ופחות לאינטרס של החברה הערבית, והוא העמיד אותי על טעותי, ואמר לי, לא, זה לא נכון, תראה את הצעות האי-אמון. נכון. ואז הצגתי לו מהכיוון השני ואמרתי לו, אז יכול להיות שזנחתם את הנושא המדיני? אז מה הקו של הרשימה המשותפת? תראה, לא זנחנו לא את הקו המדיני ולא את הקו שנקרא לו חברתי-כלכלי. גם שני הקווים האלה אי אפשר בכלל להפריד ביניהם. זאת אומרת, העמדה שלנו, ואני אומר את זה בגוף ראשון רבים, העמדה שלנו, וכאן המחלוקות בין המפלגות השונות הן באמת מינוריות, העמדה שלנו אומרת שדאגה לציבור האזרחים בישראל, ערבים, יהודים ואחרים, כאחד, ואנחנו, גם אני מציע לכולם ולצופים גם לבדוק, העשייה החברתית ביותר מבחינת העשייה שלנו, בין אם זה בנושא של חוקים, שאילתות, הצעות לסדר, הסיבות להצעות אי אמון וכן הלאה, אבל אנחנו אומרים בפשטות, מבחינה חברתית כלכלית בתוך ישראל, לא תוכל להיות מדינה שבאמת פועלת לטובת אזרחיה, לטובת האוכלוסיות המוחלשות, כל עוד יש כיבוש. משתי סיבות עיקריות, ואתה יכול להאמין לי שאני מאוד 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 מצמצם, תזה מאוד מאוד מורכבת. בטוח. אבל מתוך שתי סיבות. סיבה אחת שהיא יותר טריוויאלית, וכבר מדברים עליה הרבה מאוד שנים, זה הסיבה של תקציבים, שמעבירים אין ספור תקציבים להתנחלויות שכולן לא חוקיות לדידי, ולצבא כדי לתחזק את הכיבוש, זה בא על חשבון דברים אחרים, זה בא על חשבון חינוך, זה בא על חשבון דיור, זה בא על חשבון רווחה, זה בא על חשבון הקשישים, הסטודנטים וכן הלאה. Okay. אבל זה, יש דבר יותר מורכב. כשיש כיבוש, הימין הקיצוני ביותר בראשו נתניהו, משתמשים בזה כדי ליצור מנגנון של הפרד ומשול בין ערבים ליהודים, כדי להסניח את אלו על אלו, וכדי לגרום לעוינות הדדית, ועל ידי כך בעצם לגבש ולקדם את המדיניות שלהם. תסביר לי את זה. הפרד ומשול קלאסי. אתה אומר שמה, שההתנחלויות והתפיסה המדינית של יישוב הארץ, של יהודה ושומרון, נובעת ממה, מרצון לסכסך בין יהודים לערבים? לא, אני אומר ההפך. קודם כל, אני לא יודע מה זה יהודה ושומרון, אני יודע מה זה השטחים הכבושים, הגדה המערבית, אבל לא, אני אומר בדיוק הפוך. אוקיי. אני אומר שכדי להמשיך להחזיק את העם הפלסטיני, תחת מגפי הכיבוש הקלגסי, וזאת מתוך אינטרסים פוליטיים וחברתיים כלכליים של האלפיון העליון, אפילו לא המאיון העליון, כדי לעשות את זה, שומרים על עוינות בין הציבור הערבי הפלסטיני לבין הציבור היהודי, ומתוך כך, יש פה מעגל סגור בעצם, על ידי שמירת העוינות הזאת אפשר להמשיך לשמור על אותו מנגנון של כיבוש וחוזר חלילה. הבנתי. זה מה שאני אומר, ואנחנו באמת, בעיקר בחדש, אנחנו תנועה ערבית יהודית, אנחנו במשך כל השנים נלחמים בשיניים כנגד ההפרד ומשול הזה, במידה רבה של הצלחה. כן, זהו, לגבי הצלחה עוד אפשר להתווכח, אבל לגבי התפיסה והתזה, אתה אומר לדידך כל מה שנמצא במה שאתה מכנה השטחים הכבושים, מה שמכונה על פי הדין הבינלאומי, השטחים הכבושים, הכל זה התנחלויות לא חוקיות. אבל כל הצעות החוק, הצעות השלום, וכל מה שמדובר עליו ב-30 השנים האחרונות, מדבר על הישארות של יהודים באזורים האלה שאתה מדבר עליהם. אז לדבר באופן גורף מה זה, כדי להיות הכי קיצוני, כדי אחר כך להתפשר? לא. הרי בסוף יש הבדל. יש הבדל בין מאחזים בלתי חוקיים, בין התנחלויות צמודות. אני אגיד לך מה ההבדל. קודם כל, אני לא אוהב שהצגת את זה שלא יהיו יהודים בשטחים, במדינה הפלסטינית העתידית שקום תקום, או בשטחים הכבושים. אם זה הכל כיבוש. עכשיו, אז זהו. אז השאלה היא לא אם יהיו יהודים, אלא אם יהיו קולוניאליסטים. יהודים כקולוניאליסטים שמטרתם להיות שם כדי למנוע הקמה של מדינה פלסטינית, או כדי למנוע עצמאות פלסטינית ולערער עליה, זה בוודאי שלא לגיטימי. אבל לחיות בתוך מדינה פלסטינית, זה המדינה הפלסטינית תחליט. כמובן שהעמדה האישית שלי היא שאם, שאני מאמין שאנשים מטבעם יכולים לחיות ביחד בשקט ובשלווה, הסיבה המרכזית למרידות ולמלחמות ולהתנגשויות, אני לא אומר שהסיבה היחידה, הסיבה המרכזית היא כאשר יש סוג של דיכוי, סוג של נישול, ומוחים נגד זה ומתנגדים לזה, בין אם זה היה בדרום אפריקה או בדרום ארצות הברית, או בכל מקום אחר, או בצפון אפריקה. לא העירוב הוא הבעייתי, אתה אומר. סליחה? לא העירוב בין האוכלוסיות הבעייתי. לא, חד משמעית לא, נהפוך הוא, אני רואה את העתיד. טענות שאתם עודדים יודנריין, אתה מכיר את הטענות? אני מכיר את הטענות השקריות והמטופשות האלה, שהן כולם פרי הסתה של שנים.
אני גם לא מתייחס לזה כי זה לא שווה התייחסות. אוקיי. חשוב רק להדגיש, העמדה שלנו היא עמדה פוליטית שדווקא דוגלת בשותפות יהודית-ערבית. אבל שותפות יהודית-ערבית מחייבת שוויון ומחייבת חירות. היא לא יכולה להיות בין סוס לרוחבו, כפי שאומרת הקלישאה. מה שקורה בשטחים הכבושים זה לא שותפות בין המתנחלים, שכולם פולשים וגזלנים מהראשון ועד האחרון, לבין הילידים הפלסטינים. זה לא שותפות, זה לא דו-קיום. דווקא בין התושבים הטענה, סליחה שאני כותר אותך בדיוק כשאתה בבסיס שלך, דווקא הטענה של האנשים שגרים שם, של היהודים, זה דווקא שבין האוכלוסיות, בין בני האדם דווקא יש שותפות. בין הממשלות אין שותפות. שטות ורות רוח. איזה שותפות? שותפות בעיקר כלכלית. שותפות שהיהודי יכול למתנחל להגיע, ותכף אני אתן לך דוגמה שראיתי במו עיניי, להגיע למוסך היותר זול של הפלסטינים, לנצל אותו כי הוא יותר זול, ואז לחזור לביתו עם הבריכה, כשאותו פלסטיני יש בקושי מים לשתות. זאת השותפות. זה הדו-קיום. זה הרי שטות, צריך להיות אידיוט גמור כדי להאמין בזה, או פנאט מוחלט כדי לחשוב כך. עכשיו אני אתן לך דוגמה אמיתית. הייתי בסיור בעיר חברון. בחברון יש רחוב שהוא חסום על ידי בטונדות משני הצדדים. שועדה, לא? שעכשיו, לא, אוקיי. דווקא לא. רחוב שזה רחוב של מוסכים. בקומות הראשונות יש שם כמה וכמה מוסכים, שלושה או ארבעה נדמה לי, ומעליהם יש גם גרים פלסטינים. משני הצדדים יש בטונדות. הפלסטינים שגרים ברחוב לא יכולים להיכנס אליו עם הרכב שלהם, למרות שהם גרים שם. אבל המתנחלים שבאים למוסך עם הרכבים שלהם כדי לתקן אותו ברבע מחיר מאשר בתוך ישראל, כן יכולים להיכנס. זה אפרטייד. זו דוגמה אחת של אפרטייד. למה שיש דו-קיום בין הפלסטינים בשטחים הכבושים לבין המתנחלים, הקולוניאלים, הגזלנים, זה כמו להגיד שהיה דו-קיום בין השחורים לבין הלבנים במיסיסיפי של שנות ה-50 או ביואנסבורג של שנות ה-70. אבל הלכת לחברון ששם זה הכי בולט ושם זה הכי מחולק, אבל חברון היא לא בבת כל ה... אתה רוצה דוגמאות נוספות? לצערי זה ככה. אתה יכול לתת לי, אני מתוח למכביר. אבל אני אומר, חברון כסמל היא באמת סמל אולי להפרדה מאוד מאוד ברורה הזאת, בחלק מהמקורות, לפחות בגוש עציון למשל, במקורות אחרים, שם לפחות מנסים או לפחות מדברים על סוג של דוגים. זה לא יכול להיעשות בתנאים של היעדר ריבונות ועצמאות. ובהיעדר אזרחות שווה. Okay. זה לא יכול להיות כזה דבר. זה תרתי דה סתרי. טוב, אז הטענה שהצגתי לחבר הכנסת טיבי, שזנחתם את הנושא המדיני, ירדה מהשולחן לפחות. אני בטוח שגם הוא הוריד. על פי הדקות האחרונות. חבר הכנסת עופר כסיף, הרשימה המשותפת, תודה רבה לך. תודה לך, יום טוב. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן בתוכנית של יניר מתווח. אנחנו מציגים לכם כאן את כל הדעות, את כל המחשבות, פורסים בפניכם את המפה. תחליטו אתם מה אתם אוהבים יותר, מה אתם אוהבים פחות. זה הכי טוב, זה מה שהכי נחמד כאן. אנחנו נהיה פה גם בפעם הבאה, ביניר מתווח. יישארו איתנו, להתראות.